לא לבד. את מחליטה על הגוף שלך. מותר לך להגיד לא. את יודעת הכי טוב. את מסוגלת. תאמיני בעצמך. מגיע לך לדעת מה קורה. מותר לך לשאול. יש לך את זכות הבחירה. אני איתך. אמנם הצעירה שהצטלמה היא שחקנית, אבל במציאות יש בכל שנה אלפי צעירות ונערות במצבי סיכון, שנמצאות בשלבי הריון, לידה והורות ראשונית. העמותה הוקמה כאשר ליוויתי צעירה בהיריון וראיתי את השקיפות שלה מול המערכת. הזעם עלה בי והחלטתי לפעול מול מציאות בלתי נסבלת. מציאות שבה צעירות שמתמודדות עם עוני, זנות, טראומות ואלימות נמצאות בשלבי הריון והן שקופות. לא טורחים לשמוע אותן, לא מנגישים להם מידע חשוב שעל בסיסו הן יכולות לקבל החלטות שטובות להן. אז ייצרנו מודל הפעלה ייחודי שמציע ליווי אישי, עוטף ומקצועי עם הגורמים שמלווים את הצעירות, גם בהחלטה חשובה כמו אם להפסיק הריון או להמשיך אותו. תחת העמותה פועלות מעל 100 מתנדבות בכל רחבי הארץ, נשות מקצוע. אנחנו רק בהתחלה וזקופות לתמיכה. כל תרומה תעזור לנו לפתח ולהטמיע את מודל ההפעלה הייחודי בשיתופי פעולה עם גורמי מערכת הבריאות. להחזיר את האמון שלהם במערכת וליצור עתיד טוב יותר בשביל כל אחת ואחת. יצירת מציאות תומכת עבור הצעירות והנערות הללו היא תיקון חברתי חשוב לא רק עבורן, אלא גם עבורנו. בואו לתמוך באהבה.